זה חלק מכל מה שקורה כאן אצלנו במדינה, פיגוע שרודף פיגוע. קודם כל, התייחסות שלך לאירוע הזה. קודם כל, שר יפו, אני גדלתי בעיר העתיקה, הייתי כילד עובר בשער יפו עד גיל 12-13. היה את הפיגוע הקודם שהיה בשער יפו לפני, לא זוכר בדיוק, אולי 15 שנה, 14 שנה, של שמואל מט, תלמיד ישיבת מיר, שנרצח שם ממש ביציאה משער יפו. כל פעם שהיינו עוברים שם היינו אומרים תהילים. יש לנו פה מאבק מול מחבלים רצחניים שלא פוגעים ביהודים ללא הבחנה, ובמאבק הזה יש לנו אפשרות אחת, לנצח. אנחנו חייבים להכריע את זה, חייבים להסתכל לאויב בעיניים, לדעת עם מי יש לנו עסק, ולעשות את כל... איך אתה יכול לנצח כשחברך למפלגה, שראש המפלגה, איתמר בן גביר בצדק, רוצה... אתה יודע מה, אני לא אקרא לזה... להפריע לתנאי המחבלים, לפחות להחזיר את המצב שצריך להיות על פי כל הנהלים, ובקואליציה עוצרים אותו. קודם כל, השר בן גביר מנסה לממש את המדיניות שלו, גם בתחום של תנאי הכליאה של המחבלים, מחבלים רוצחים, ובסוף הוא לא ביקש את המדיניות של השר בן גביר, הוא ביקש את המדיניות של מה שהשב"ס בעצמו כתב, אלו פקודות שב"ס, וזה חמור מאוד שעוברים על הפקודות הללו, וזה חלק מהקונספציה של ההכלה, של ה... בוא ניתן להם, בוא נאפשר להם. בסופו של דבר, הדבר הזה מתפוצץ לנו בפנים. אנחנו רואים את זה גם מול הפלסטינים, גם ביחס למחבלים, וגם אנחנו רואים את זה כלפי המסתננים בדרום תל אביב. אתה יודע מה? במשך שנים הכילו את המפלצת הזאת, ניסו להתעלם. כי מה לעשות? זה מה שקורה במדינת ישראל במשך שנים. רואים את הבעיה, מעדיפים להתעלם ממנה. ועכשיו, כשהשר בן גביר נלחם, כדי לעצור את הטירוף הזה, כדי למנוע ממחבלים את התנאים, כאילו זה מלון הילטון, ויש כל מיני גורמים במערכת הביטחון, שהם לא רגילים למדיניות כזאת, שהם לא רגילים למדיניות של אפס הכלה מול הטרור, מול מחבלים בבתי הכלא. אולי יכול עכשיו, להיות שהגורמים בקואליציה... אז עכשיו אנחנו נבחרנו כדי לשנות את הדבר. אז יכול להיות שהגורמים בקואליציה, שגם ראש הממשלה, שאומר, ישר פסל את הדברים של בן גביר בעניין הזה של המחבלים, אמר, אנחנו קודם כל נכנס, הוא לא פסל אותם מבחינת הביצוע, אלא נכנס קודם כל את הקבינט, נשב, נדבר על הדברים האלה. אולי גם הם מסתכלים קדימה, הזכרת את המסתננים, אומרים, יש לנו בגץ על הראש, אנחנו לא יכולים לעשות כל מה שאנחנו רוצים כאן, ובעצם הוא המושל. תראה, בועז, הכי נוח לי זה להגיד רק הכל בגץ, אבל יש גם אחריות שלנו. יש אחריות של ממשלות ישראל לדורותיהן, כן? אני אומר את זה עוד פעם כי זה חשוב, כל התפיסה של מערכת הביטחון במשך השנים היא תפיסה לא נכונה. אנחנו ראינו את זה במכתבים שאלופים וניצבים הוציאו בתקופת אוסלו, שזה טוב לביטחון. אנחנו ראינו את זה בהתנתקות, שמאות אלופים וניצבים ובכירים בצבא אמרו, ההתנתקות טובה לביטחון, וראינו מה זה הביא. אני זוכר סרטונים של פוליטיקאים, חברי כנסת מהשמאל, עולים על בימת הכנסת ביהירות כזאת, בשחצנות, ואומרים... לא תהיה רקטה אחת. אתם אומרים שיהיו טילים על אשקלון ועל תל אביב, אתם חיים בסרט, אתם מזוהים. אתה יודע משהו? כל עם ישראל סובל, אבל בסופו של דבר... הם, אותם אנשים, לא התנצלו. ועכשיו אנחנו רואים עוד פעם את אותם אנשים, אנחנו רואים עוד פעם כל מיני גורמים ביטחוניים שהם טועים בתפיסה שלהם. כשאנחנו מאחים את המפלצת למעלה מחצי מיליון כלי נשק במגזר הערבי, מה זה נולד אתמול? אנחנו צריכים להיכנס לשם ולעשות סדר, ואתה יודע מה? השר בן גביר התחיל לעשות את זה. שינינו חוק הנשק שמאפשר למשטרה על בסיס מודיעין להיכנס לבית שיש שם חשד, שיש שם כלי נשק, או לקחת מצלמות אבטחה. עד היום היה אירוע פלילי, לא יכולת לקחת מצלמות אבטחה מבית עסק פרטי. אז החוק הזה מאפשר לנו לעשות את הדברים הללו, וכבר אספו עשרות מצלמות ויתרו מאות כלי נשק. כמובן, זה רק התחלה, כי אנחנו 3-4 חודשים אחרי החוק הזה, אבל באמת הוא נותן כלי עבודה למשטרה, לפעול בצורה אקטיבית ולהפסיק לחשוב שהכל יהיה בסדר אם רק נעצום את העיניים. כן, רק לומר שנמצאים איתנו גם יונתן יוסף, נועם סלע כאן, גם יגאל מלכה, אריה קינג איתנו כאן גם בהמשך, סגן ראש ירושלים, נשמע ממנו.
על מה שקורה בבירת ישראל. עלה עוד איזה עדכון או סיכום בינתיים עד... כן, אז ממה שאנחנו מבינים, קצת אחרי השעה 3, מחבל ערבי בן 17, תושב מזרח ירושלים, מתנפל בסדרה ממול קניון ממילה לכיוון שער יפו, על גבר בן 45, עם סכין קצבים גדולה, דוקר אותו בצווארו, פוצע אותו באורח בינוני עד קשה. לאחר מכן, אזרחים שהיו שם עם אומץ, באמת גבורה עילאית, מתנפלים עליו בידיים חשופות, מרתקים אותו לרצפה. בכך הפיגוע הזה מסתיים, המפכ"ל יחד מפקד מחוז ירושלים וקצינים בכירים נוספים מגיעים לזירה, הדוקר שנותרה ללא ירי המחבל עובר לחקירת משטרה, ובכך אנחנו ובעיקר כוחות הביטחון עוברים לקראת ההתראות הבאות, איך באמת מונעים ועוצרים את הפיגוע הבא, כ-200 התראות בועז מדי יום, ואנחנו מדברים על קצת יותר משבוע לפני תחילת חגי תשרי, רף ההתראות נמצא בעלייה מדאיגה, לא רק באיו"ש, כמו שאנחנו רואים, גם בירושלים, גם במרכזי הערים, ומערכת הביטחון תהיה חייבת לקבל על קו הטלפון ניסים בן שימול, חובש איחוד הצלה שהיה בזירה. ניסים, שלום לך, תספר לנו מה ראית ומה עשיתם בזירה כשהגעתם אליה. שלום וצהריים טובים, סמוך לשעה 3:20, 3:30 בצהריים, מתקבל דיווח בקשר של מוקד איחוד הצלה לאירוע פח"ע, פציעה קשה, לאירוע דקירה בשער יפו בירושלים. אני מגיע לזירה ומקבל אדם בין 45-50 לערך, דקור באזור הצוואר, באזור העורף. אנחנו מבצעים עליו פעולות ראשוניות לעצירת הדימום וממשיכים לפינוי לבית חולים. חוץ מהפצוע הזה יש לנו פצוע נוסף, פצוע חרדה בן 20 שגם טופל במקום ופונה בהמשך גם לבית חולים. ועד זה לא היה לנו עוד נוספים. ניסים בן שמעון, איחוד הצלה, תודה רבה לך על הדברים האלה. אין כמעט שבוע כאן, השר וסרלאוף, שאנחנו לא מתכננים משהו ככה בתוכנית. היום היינו אמורים להמשיך עם הסיפור של סערת התנ״ך ועוד הרבה דברים בנושא הזה, והפיגועים האלה פעם אחר פעם. זה כבר לא הממשלה הקודמת, אין ספק שחלה שם העלייה, אבל זה נמשך גם עכשיו. השאלה מה הפתרונות? כי דיברנו ממש דקה לפני שנכנסת לכאן על נושא של גירוש משפחות מחבלים. ואמרנו, אולי הזמן הכי נכון זה לשים פעם אחת על אוטובוס את המשפחות, לקחת לגדר. אנחנו יודעים שבג"ץ יחזירו אותם עוד באמצע הדרך, אבל אז להראות לעם ישראל מה זה, מה הסיפור של הרפורמה. שני דברים שכתובים בהסכמים הקואליציוניים, ומי שתוקע אותם אלו המשפטנים. אחד מהם זה עונש מוות למחבלים, והדבר השני זה גירוש משפחות מחבלים. אלו שני כלים מאוד מאוד אפקטיביים. משפחות עוד הרבה לפני הגירוש, הרתעה, כי כאלה יש כאלה שבאים למות, פחות מפחיד אותם. נכון, שיוצרים הרתעה. שיש בהם כדי לסייע. ודבר שני, יש בזה מין האמת והצדק, וזה מוסרי, וזה יהודי. אבל זה לא עובר במבחן בג"ץ, מה זה משפטנים? זה לא יועצים משפטיים, היועץ משפטי יכול לאשר, בג"ץ לא יאשר את זה, אגב זה גר. אפילו בצנרת של המשפטנים, כמו עוד לפני שזה הגיע לבג"ץ, שם זה נפלא. אבל בבג"ץ זה לא יעבור. בלשכת היועצת המשפטית לממשלה. עכשיו אני חייב להגיד עוד משהו בעניין הזה. לא ייתכן מצב שכל האצבעות יופנו אלינו, שאנחנו, יש לנו את האחריות, ואני לא בורח מהאחריות, כי אנחנו נעשה כל מה שאנחנו יכולים בכלים שלנו, איפה שאנחנו לא מוגבלים, איפה שבג"ץ או המערכת המשפטית לא יושבת לנו ותוקעת לנו מקלות בגלגלים, שזה קורה הרבה. אבל בסופו של דבר נמצאים שם המשפטנים בועז, והם... יש להם 100% סמכות, הם לוקחים להם את כל הסמכות, מונעים איתנו לעבור. אדוני השר, יש סמכות שאתם לא משתמשים בה, יש סמכות שאתם לא משתמשים בה, והייתה לה ביקורת מאוד גדולה בממשלה הקודמת. למה לא הורסים בתים של מחבלים ערבים ישראלים? אני יודע שהורסים. לא הורסים. החוק מקנה לכם את זה, וגם הפעם אנחנו רואים פה מחבלים ערבים ישראלים, כל זה שפצע את קצין צנחנים, ולא הורסים. אז אני, א', אני לא מכיר את זה. אני לא מכיר את זה, וטוב שאתה מציף את זה פה. הייתי שמח שאנחנו... אני כמובן אבדוק את הדבר הזה, ואני אשמח לקדם את הדבר הזה. ככל ויש... במערכת הביטחון תומכים בזה. ותומכים בדבר הזה, אז ודאי שזה אחד מהכלים שצריך לעשות, אבל כדי לעשות שינויים מהותיים, דברים שלא היו פה עד עכשיו, אני חושב שעונש מוות למחבלים... רגע, אני רק רוצה... וגירוש משפחות מחבלים אלו כלים אפקטיביים שיש בהם גם הרתעה וגם... להתקן את מה שהשר איתמר בן גביר כעת
מוציא לתקשורת, אומר בדיוק בשביל מקרים כאלו אני נלחם בתקופה האחרונה לשנות את תנאי המחבלים בבתי הכלא. ברגע שמחבל ידע לפני שהוא יוצא לבצע פיגוע שהוא הולך לסבול בכלא, הוא יחשוב פעמיים לפני. אני לא חושב שבגלל זה הוא יחשוב פעמיים לפני, אני חושב שגירוש משפחות מחבלים זה הפתרון היחידי, אבל בוודאי שצריך לעשות גם את זה. בסוף בוא זה הכל. בסדר, זה כמו חבילה אחת שכשמחבל מגיע לשלב שהוא רוצה לצאת ולרצוח, הוא צריך לחשוב על הכל, על זה שהמשפחה שלו הולכת להיות מגורשת, על זה שלא ייתנו להם תקציבים מהרשות הפלסטינית. אתה אומר, אתה שואל למה מפנים אליכם את האצבעות, אני חייב לומר לך משהו. אני לא בחרתי ביועצים משפטיים, אין לי דרך להגיע אליהם, אין לי דרך להשפיע על מי הם יהיו, אין לי דרך להשפיע על מי יושב בבית המשפט. אתם הנציגים שלנו, בחרנו בכם, ואין לנו אל מי לפנות אלא אליכם. אתם האנשים שלנו שנמצאים שם, שאמורים לעשות את השינוי הזה. הבטחתם משילות, אתם נבחרתם על תיק של משילות. אנחנו לא רואים אותה. יגאל, תשמע. השר בן גביר לקח את תפקיד שר המשטרה, שר לביטחון לאומי, כדי לבצע שינויי עומק שלא נעשו פה ב-30 השנים האחרונות. אם מישהו חושב שיש פה פתרון קסם, שיש פה איזה מטה קסמים שאנחנו מסובבים אותו, לחצן מצוקה שלנו, אבל שנייה, סליחה. עכשיו, מהרגע שהשר בן גביר נבחר, הוא עובד כדי לשנות גם את הפקידות הבחירה במשטרה, מבחינת התפיסה, התפיסה הביטחונית, וגם נתן כלי עבודה למשטרה. שנייה, שמדברים בדברים שהיו חסרים, לדוגמה, 9 מיליארד שקלים כדי להוסיף תקנים, כדי להעלות שכר של שוטרים, להביא שוטרים ברמה גבוהה, כדי, כמובן, עבודה פרלמנטרית של חוק הנשק, חוק הפרוטקשן, אלו דברים שאנחנו עושים, כדי לראות את השינוי עד שזה מגיע לתוך, עד שזה מגיע בקצה, אז זה לוקח זמן, אבל כבר רואים, סליחה, שנייה, כבר רואים את אותם שינויים. היה אלמוג בוקר, שהוא לא חשוד, פועד גדול שלנו, אומר, אתם יודעים מה? מתחילים לראות את השינוי. אבל אנחנו מסכימים, אנחנו מסכימים, זה לא כסף. במיוחד שמדבר איתך על 30 שנה שרוצים. קודם כל אני רוצה לומר משהו. השר איתמר בן גביר יצר רף ציפיות מאוד גבוה, ולכן אנחנו מצפים למשהו, כן, קצת יותר מהיר, אבל אני חייב לומר לך משהו. הוא סיפר לנו, הוא לא סיפר, הוא העביר הנחיות לשנות את תנאי הכליאה. ואנחנו שומעים את נציבת השב"ס, אומרת, הקמתי ועדה שתדון שאיך לממש את ההנחיות, כלומר, במילים אחרות, אני הולכת למסמס את הכל. שאלה אחת, השר וסרלאוף, אתה מסתכל בסוף על הנתונים, מספר פיגועים, בועז הרגע אמר שכל תוכנית יש פיגוע, מספר פיגועים, מספר הרוגים, מספר אירועים ביטחוניים. אתה יכול לבוא ולהסתכל למצלמה ולהגיד, עשינו פה שינוי בתפיסת הביטחון, במדיניות הביטחון, שאנחנו מדברים רגע לא על תהליכים, אלא על תוצאות? אני יכול לומר כזה דבר. אנחנו נמצאים בתוך תהליך עמוק של שינוי, שלא נעשו פה ב-30 שנה האחרונות, כולל בתפיסה הביטחונית, כפי שהבראתי קודם, שבעבר המשטרה הייתה עושה עודנות וסולחות, והשר בן גביר לא מקבל את זה, ויכול להיות שהתוצאה של זה, אתה יודע, ברגע שאתה, מדינת ישראל רגילה לשלם איזשהו סוג של פרוטקשן לאותם ארגוני פשע, ופתאום הדבר הזה נעצר, ופתאום נכנסים בהם, אז יש זעזוע. ולכן אנחנו לא מקבלים את זה. כמו שהמערכת הביטחונית, או ראש השבק, וראשי מערכת הביטחון מתנגדים לשינוי תנאי המחבלים בכלא, למה? כי הם רוצים שקט. אבל אנחנו דורשים צדק, וגם אם בסופו של דבר זה יגרום להם להשתולל, וזה לא משנה. אנחנו צריכים שנייה רק גם לאכוף את החוק, לדוגמה חוק הבנייה במזרח ירושלים. ממשלות ישראל הדורות הן פחדו לגעת בדברים. גם שלכם, גם שלכם לא עושה את זה. בניגוד אחר, אבל שר בן גביר עשה מבצע חסר תקדים במזרח ירושלים. אבל עוצרים אותו, כל מה שעושה. אני אומר, שוב, אני יודע... הוא בא להרוס יועמה שאת מוציאה לו, אתה לא יכול. אחר כך הממשלה זורמת איתם. אני יודע שיש מגבלות, ובתוך אותן מגבלות, שאני יכול, אתה יודע, כולנו פה מכירים את זה באולפן, את הייעוץ המשפטי, את היועצת המשפטית וגם את בג"ץ. אבל בתוך כל הדבר הזה, אמר פה יגאל מלכה ובצדק, שבסוף אנחנו נבחרנו, ולכן אנחנו גם מנהלים את הקרבות שלנו גם בזירות הללו, כולל הרפורמה המשפטית, וכל מה שאנחנו עושים עד עכשיו, שאנחנו נלחמים בדבר הזה. סגן ראש ירושלים מצטרף לנו, שלום אריה. ברוכה. עוד פיגוע בירושלים, כבר כמה פעמים אמרתי לך, עוד פיגוע בירושלים ועוד פיגוע בירושלים, זה חוזר על עצמו. אין משהו מבחינת העירייה שאולי אומרת לממשלת ישראל, חברים, הלו, עד כאן? קודם כל, אין מה לומר עד כאן, אלא השאלה היא מה עושים מכאן. ואני יכול לומר שבכל האמור לנושא של ביטחון לאומי, אתמול, ועדת הכספים אישרה 40 שוטרים נוספים, שזה נשמע הרבה, אבל זה מעט לעיר כמו ירושלים, אבל 40 השוטרים האלו הולכים רק למזרח ירושלים. זו הגדרה של השר לביטחון לאומי, תוספת של 40 שוטרים, היום יש בכל מזרח ירושלים, לסבר את האוזן, 66 שוטרים. אז זה משמעותי מאוד למזרח ירושלים. וא', ב', עיריית ירושלים, ויאמר לזכותו של ראש העיר בנושא הזה,
השקיע הרבה, און תואפות, במצלמות, באמצעי תיעוד אחרים, כולל קוליים, כולל רמקולים לקריזות לאנשים שעופים בדליזם. ואתמול נכנס ראש העיר יחד עם שר החינוך למחנה פליטים שואפת, באור יום, זה קרה פעמיים בקדנציה הזאת, זה שינוי. בסדר, אבל אלה נקודות, אבל מצד שני, כשאתה מסתכל על המחבלים, הרי המטרה שלהם זה שאנחנו נעוף מכאן. אוקיי? וכשהם רואים שבירושלים שמים כיפה חדשה, כולנו מכירים את הסיפור שם, איפה זה? התחלת רכבת, קלה, שבוע שעבר. התחלת רכבת, ולפני זה עוד כיפה שעד היום לא פינו אותה. אז הם אומרים, אנחנו לא מצליחים, אף אחד לא עושה שום דבר, ואפשר להמשיך לפגע בהם, כל פעם נשים להם עוד ועוד ועוד. ועד שהם יעלמו מכאן. קודם כל, אני לא חושב ש... אני לא יודע אם יש קשר בין הדברים, אבל צריך גם לדבר על זה. אין קשר. מה שכן חסר בירושלים עדיין, זו הרתעה בפני לא המחבלים, אלא משפחותיהם, וההבנה של המחבל. אם זה המחבל של היום, שעדיין לא ברור לי אם הוא ירושלמי או לא, והמחבל של שבוע שעבר בתחנת רכבת שבטי ישראל, רכבת הקלה. כן. אם הם לא ידעו שקודם כל, כמו שאמרת, נכון, המשפחה שלהם תגורש, זה א', וב', הנכס שלהם, הבית שלהם, בין אם זה בית אחד, בין אם זה כמה נכסים, יופקעו ויעוברו לידי המשפחות של הפצועים או ההרוגים, או לכל הפחות של ממשלת ישראל. זה סנקציה שקיימת. להזכיר לך, בועז, במרכז הרובע המוסלמי, הרובע היהודי המתחדש ברחוב הגיא, כן. יש תחנת משטרה, משמר אזרחי כלשהו, וזה המקום שבו מצאו את אלחנן עטלי, השם ייקום דמו, מצאו את הגופה שלו בתוך בית, והמדינה החליטה, ועבר את בגץ, כן. להפקיע את זה, טוב. והיום יש שם נוכחות משפטית. רק נעדכן, על פי מרכז הרפואי הדסה, הפצוע בין 56, מצבו מוגדר כעת קל, סליחה, בינוני, בהכרה מלאה, ברוך השם, שיוצא מכלל סכנה, אתם יכולים לעדכן על המסך, חברים, בין 56 במצב בינוני, ובהכרה מלאה, בשורות טובות בעניין הזה, עובר עכשיו בדיקות הדמיה וכו'. ברוך השם שמהפיגוע הזה לפחות כך יצאנו. השר ורסלר, אני חוזר איתך רק לנקודה אחת, הנושא של הטירוף הזה שראינו במוצאי שבת, שבת שעברה בתל אביב. תראה, נושא שאתה נאבק בו המון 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 זמן. אני גם אעשה את התקציב. אני גרתי עשור בדרום תל אביב, הגעתי לשם, אני לא יליד המקום, הגעתי לשם מירושלים יחד עם משפחתי מתוך שליחות. בתקופת זמן מסוימת. 10 שנים, אילוץ משפחתי, שמקווה שיעבור ואני אחזור לשם, אמן לי שבא לי להישאר בדרום תל אביב. אין לי חברים, לא כולם חברים שלי בצפון תל אביב, יש לי איזה. בכל מקרה, תשמע, אנחנו במשך שנים אמרנו שמדינת ישראל, ממשלת ישראל, לא רק שהתעלמה מהבעיה, היא הכילה את הבעיה. אנחנו יצרנו פה מפלצת, ואני מכיר את המלחמות כנופיות הללו. אמנם זה היה בעצימות יותר נמוכה, אמנם היה פחות מתוקשר, אבל בסופו של דבר אנחנו ידענו לאן הדבר הזה הולך. עכשיו תשמע, לפני שאני לא, אני בכלל לא נוגע עכשיו ביועצים משפטיים, בפסילות של בגץ, את כל החקיקה כן. ודברים כאלו, אנחנו יודעים, יש חוק יסוד ההגירה. אגב, היום בבוקר התקיימה פגישה ששר הפנים, שר המשפטים, אני ושמחה רוטמן, והמשנה ליועמ"שית גיל לימון, לייצר במושב הקרוב חקיקה ממשלתית, חוק יסוד ההגירה. זה דבר שהולך להגיע במושב הקרוב. ומה שמעת מרימון? לא, בסך הכל, יש תמימות דעים בעניין הזה. כולם מבינים שצריך להסדיר פה את המעמד של... גם מבינים שצריך רפורמה, גנבי גבול, לא, גם בקרב המשפטנים. כולם מבינים שזה בעיה אקוטית של כלל מדינת ישראל, וצריכים לטפל בה, כי ראינו את התמונות בשבת האחרונה, ורוצים לתקן את הדבר הזה. בין היתר, החוק יאפשר תמריצים, לייצר תמריצים שליליים לאותם מאגרי עבודה, לאותם מסתננים, זאת אומרת, הגבלות תנועה, הגבלות בתעסוקה, הגבלות כספיות, וזה ייתן להם את התמריץ השלילי, ואת התמריץ החיובי, זה $3,500 לכל אחד שעוזב. אני חייב לומר שה... היחידה במשרד הפנים, יחידה של, בתוך המשרד ההגירה, יש יחידה של עזיבה מרצון, ששם הם עשו עבודה טובה מתחילת השנה, עזבו 2,200 מסתננים. כאשר נגמר להם התקציב, אני נדבתי מהמשרד שלי, כמובן בזה נדבתי, אבל המשרד שלי הוא עוסק גם בערי החוסן, כמו שכונות מוכות מסתננים, ולכן יש לי תקציב לזה, ואני נתתי, תעדפתי את זה ב-20 מיליון שקלים. הדבר הזה יאפשר לנו להגביר את
את האגירה, אגירה מרצון, שזה כלי מאוד מאוד אפקטיבי, וגם זה, אתה יודע מה, לא אין פה יותר מדי, לא צריך למצוא מדינה שלישית, הם מעבירים רובם לקנדה, ואנחנו רואים את התוצאות בשטח. אם נגביר את הדבר הזה יחד עם תמריצים שליליים של חוק יסוד האגירה ותמריצים חיוביים, אנחנו נייצר את זה כבר, שיוציא אותם. יצחק וסרלוף, אני מאוד מודה לך על הדברים, תודה שהיית...